שלום ותודה שחזרתם אליי. היום סוף סוף נראה איך בונים שדה סופי. בואו נתחיל. נזכר מה זה שדה. ראינו שזו שלשה, קבוצה F, פעולות חיבור וכפל, ששם מתקיים כמה תכונות? נכון, 11. הנה ניתן להם לעלות. 7, 8, 9, 10, 11. נפלא. מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים עכשיו, בסעיפים 4 ו-9 אנחנו לומדים שבכל שדה יש לפחות שני איברים, 0 ו-1. בסעיף 4 אומרים לי, קיים אדיש לחיבור, שזה 0. בסעיף 9 אומרים לי, קיים אדיש לכפל, שזה 1. אלה חייבים להימצא בכל שדה. ולכן עכשיו אנחנו נראה איך בונים שדה עם שני האיברים האלה. בואו נבנה שדה עם שני איברים, 0 ו-1. נרשום לנו טבלה של חיבור, שבטבלה יש לנו את 0 ואת 1, ונמלא. 0 יהיה אדיש, לכן 0 ועוד 0 יהיה 0, 0 ועוד 1 יהיה 1. ו-1 ועוד 0 גם ניתן 1. נשאר 1 ועוד 1. מה נרשום שם? נרשום 0, כי אחרת ל-1 לא יהיה נגדי. עכשיו נבנה את הטבלה עבור הכפל. נרשום כפל עם 0 ו-1. 0 כפול כל דבר צריך להיות 0, לכן 0 כפול 0 זה 0, 0 כפול 1 זה 0, ו-1 כפול 0 גם 0. נשאר לנו 1 כפול 1, מה נרשום פה? 0 אסור, לכן נכתוב 1. זהו, יש לנו עכשיו את שתי הטבלאות. עכשיו בואו נבדוק שהטבלאות שבנינו באמת מהוות שדה. הנה. F זה הקבוצה 0 ו-1, אמרנו, זה המינימום שנדרש, והנה טבלת החיבור שבנינו, והנה טבלת הכפל שבנינו. מה עכשיו צריך לעשות? לבדוק את כל 10 התכונות עבור הטבלאות האלה. אז דבר ראשון, A ועוד B שייך ל-F. אנחנו בודקים סגירות לחיבור. טוב, זה לא בעיה, תסתכלו על הטבלה. איזה מספרים יש בפנים? רק אפסים ואחדים. לכן יש לנו סגירות. הדבר הבא, אנחנו רוצים להראות ש-A ועוד B ועוד C שווה ל-A ועוד B ועוד C, במילים אחרות, חוק הקיבוץ. למעשה, אנחנו צריכים לבדוק את כל השלשות שיש. כמה שלשות יהיו לי? יש 8 שלשות. למה? A יכול לקבל שני הערכים, וגם B וגם C, לכן יש לי 2 כפול 2 כפול 2, 8 שלשות אפשריות. אני כמובן לא אבדוק את כולם. אנחנו נבדוק רק 2 לדוגמה, את השאר תבדקו לבד. אז בואו נראה. אני מחשבת 1 ועוד 1 לפי לוח החיבור. 1 ועוד 1 נותן לי 0. אז יש לי 0 ועוד 1 שווה ל-1. עכשיו נבדוק את החיבור כשהסוגריים נמצאים על הזוג השני. 1 ועוד, הנה 1 ועוד, 1 ועוד 1. שוב, 1 ועוד 1 נותן לי 0. ולכן פה כתבתי 0. כמה זה 1 ועוד 0? בואו נראה. 1 ועוד 0 שווה ל-1. אז הנה קיבלנו 1. השלשה הראשונה הצלחנו. בואו נבדוק עוד שלשה לדוגמה. אני בוחרת הפעם את A להיות 1, את B להיות 0 ואת C להיות 1. הסוגריים על הזוג הראשון. 1 ועוד 0 מסתכלים בטבלה ומה אנחנו רואים? ש1 ועוד 0 שווה ל-1. 1 ועוד 0 שווה ל-1. אז כאן יש לי 1 ועוד 1. הנה. כמה זה 1 ועוד 1? תסתכלו בטבלה, שורה שנייה עם העמודה השנייה, מקבלים 0. נפלא. עכשיו נעביר את הסוגריים לזוג השני. 1 ועוד, הנה 1 ועוד. עכשיו נחשב את 0 ועוד 1. 0 ועוד 1, זה 1. 1 ועוד 1, שוב להסתכל בטבלה, נקבל 0. בשלשה השנייה זה עבד. מה נשאר לנו? עוד 6 שלשות. תבדקו לבד. עכשיו אנחנו צריכים להראות את חוק החילוף, ש-A ועוד B שווה ל-B ועוד A. איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו לא נתחיל לעבור לאחד-אחד. פשוט תסתכלו על הטבלה. אם אני שמה את היד כאן באלכסון, אני יכולה לראות שיש סימטריות. מי שנמצא פה נמצא גם למטה. ולכן 0 עם 1 או 1 עם 0 ייתן לי את אותו דבר. פשוט לוודא שיש לנו טבלה סימטרית. זה הכל, זה מבטיח לנו את חוק החילוף. 4. אנחנו רוצים להראות שיש לנו אדיש. A ועוד 0 שווה ל-0 ועוד A שווה ל-A. אנחנו מחפשים אדיש לפעולת החיבור. מה זה אומר אדיש? כשמחברים אותו לא קורה כלום. רגע, אז אם לא קורה כלום, השורה של האדיש
והעמודה צריכים להיות זהים לשורת הכותרת ולעמודת הכותרת. ובאמת, אם מסתכלים על 0, 0, 1, 0, 1. לא קרה כלום. 0, 1, 0, 1. כשחיברנו את 0, לא קרה כלום. זהו, ולכן 0 הוא באמת אדיש לחיבור. עכשיו אנחנו צריכים לחפש נגדי. אנחנו רוצים להראות שלכל איבר, A, יש מישהו שכשמחברים אותם ולא משנה מאיזה כיוון, נקבל את 0. אנחנו לא צריכים להיות מוטרדים מהכיוון. למה? כבר בדקנו את חוק החילוף מקודם. אנחנו תמיד כותבים את חוק החילוף בהקשר של האדיש ובהקשר של הנגדי. אבל אם הראינו את חוק החילוף קודם, אין לנו מה לדאוג. זה עובד תמיד. זה יעבוד גם עבור הנגדי והאדיש. אבל בסך הכל אנחנו רוצים להראות שלכל איבר יש מישהו שנותן את 0. זה כמובן אומר לאתר את 0, כלומר את האדיש, בכל שורה. הנה, בשורה הראשונה איתרתי את 0, זה אומר ש0 ועוד 0 שווה 0. ל-0 יש נגדי. בשורה של 1, הנה 0, זה אומר שגם ל-1 יש נגדי, כי 1 ועוד 1 נותן לי 0. זהו, סיימתי להראות שלכל איבר יש נגדי. אנחנו עוברים עכשיו לטפל בטבלה של הכפל. זוכרים? 5 תכונות עבור חיבור, 5 תכונות עבור כפל, ועוד תכונה אחת שמחברת את הכל ביחד. אז עכשיו עברנו לכפל. A כפול B שייך ל-F. מה זה אומר? כשאני אסתכל על הטבלה של הכפל, מה אני רוצה לראות? אני רוצה לראות רק את 0 ו-1. באמת זה מה שיוצא לנו. לכן יש סגירות. עכשיו אנחנו רוצים חוק הקיבוץ. זוכרים כמה שלשות יש? 8. כמה נבדוק? 2. את אותן 2 שבדקנו קודם. הנה, A, B ו-C הם 1. 1 כפול 1, 1 כפול 1 נותן 1. בסוגריים האלה יש לי 1, אז יש לי 1 כפול 1. הנה זה. כמה זה 1 כפול 1? נו, הרגע אמרנו, זה 1. מעולה. ואותו דבר כאן, הזוג הזה 1 כפול 1 נותן 1, זה ה-1 שכתוב לי כאן. 1 כפול ה-1 שבסוגריים נותן לי 1. השלשה הראשונה עבדה. בואו נבדוק עוד שלשה אחת לדוגמה. אותה שלשה שבדקנו קודם, A זה 1, B זה 0, C זה 1. 1 כפול 0 למה שווה? בואו נבדוק. 1 כפול 0 שווה 0. לכן פה יש לי 0. אז סך הכל כתוב לי 0 כפול 1. הנה, כמה זה 0 כפול 1? אני באה לשורה של 0, ל-1 נותן לי 0. סך הכל כאן יש לנו 0. מה קורה בזוג השני? העברנו את הסוגריים. 0 כפול 1, מסתכלים, 0 כפול 1 מקבלים 0, אז יש לי 1 כפול ה-0 בסוגריים, 1 כפול ה-0, אני באה לשורה של 1, כפול 0, מקבלת 0. קיבלנו את אותה תוצאה. אז שתי השלשות שלנו, חוק הקיבוץ עובד. נשארו לכם עוד 6 שלשות לבדוק. תבדקו לבד. 8. AB שווה ל-BA. שוב, אנחנו רוצים חוק החילוף. מה אנחנו עושים פה? בודקים שהטבלה סימטרית. הנה, מסתכלים על האלכסון, מה שיש לי למעלה, יש לי למטה. יש סימטריות, זה אומר ש-A עם B ו-B עם A יצא אותו הדבר. אחרי החילוף, מה אנחנו מחפשים? שקיים לנו אדיש. אנחנו מחפשים אדיש לכפל, מסמנים אותו באחד. זה אומר שהשורה והעמודה של האדיש יהיו זהים לשורה ולעמודה של הכותרת, כי האדיש, כשכפלנו בו, לא קרה כלום. ואכן, שורת הכותרת 0,1, הנה השורה 0,1. עמודת הכותרת 0,1, הנה עמודה 0,1. כלומר, השורה והעמודה של 1 זהים לכותרת. בסדר, זה בדיוק אומר ש1 הוא אדיש לכפל. 10, אנחנו רוצים שיהיה לנו 1 כפול 1 שווה 1 כפול 1 שווה 1. מה זה אומר? אנחנו מחפשים שלכל איבר שהוא לא 0, מי זה? 1. יהיה מה? הופכי. מה זה הופכי? כשכופלים אותם מקבלים את האדיש. טוב, אין הרבה אופציות. ל-0 לא אמור להיות הופכי, ל-1 אמור להיות הופכי, והנה הוא, כי 1 כפול 1 נותן 1. זהו, וידאנו שלכל מי שהוא לא 0, יש הופכי. נשאר לנו רק תכונה 11. מה צריך ב-11 לעשות? לבדוק את חוק הפילוג. מה זה אומר? נכון, שוב צריך שלשות. 8 שלשות, אנחנו נבדוק רק 2 לדוגמה.
אני בוחרת את אותן שלשות שהיה לנו קודם, רצים איתם לאורך כל הדרך. 1 כפול 1 ועוד 1, בואו נראה. הפעם אנחנו משתמשים בשתי הטבלאות. 1 ועוד 1, 1 ועוד 1 זה 0. אז יש לי 1 כפול 0 זה 0, מסתכלים בטבלה למטה. עכשיו נפתח סוגריים. 1 כפול 1, הנה, 1 כפול 1, הנה, ומחברים. אז 1 כפול 1 זה 1, עוד פעם 1 כפול 1 זה 1, עכשיו אני עולה לטבלה למעלה של החיבור. למה שווה 1 ועוד 1? 1 ועוד 1 שווה ל-0. אז הנה קיבלנו שגם השורה השנייה התאפסה. זה אומר שמה שכתוב למעלה ומה שכתוב למטה הם אותו דבר. בואו נבדוק עוד שלשה. שוב, A שווה 1, B 0, C 1. נחשב למעלה. 0 ועוד 1 לפי הלוח שלנו. 0 ועוד 1 זה 1, ואז אני מקבלת 1 כפול 1 שווה ל-1. מה יוצא למטה? פתחנו סוגריים, 1 כפול 0, 1 כפול 1, בואו נחשב את המכפלות בטבלה השנייה, ואחרי זה את הסכום בטבלה הראשונה. 1 כפול 0 יוצא 0, 1 כפול 1 יוצא 1, 0 ועוד 1, 0 ועוד 1 יוצא 1. טוב, קיבלנו את אותה התוצאה. וככה ממשיכים לבדוק? נכון, עוד 6 שלשות. זהו, כל 11 התכונות התקיימו בטבלאות שלנו, ולכן הטבלאות שלנו מהוות שדה, וזהו השדה הכי קטן שאפשר לקבל. 2 איברים, יותר קטן מזה אי אפשר לקבל, כי לא לשכוח ש0 ו1 אסור להם להיות שווים. עכשיו אנחנו רוצים לראות דוגמה עם 3 איברים. בואו ננסה לבנות שדה סופי עם 3 איברים. ניקח קבוצה עם 3 איברים, לא משנה איך קוראים להם, נניח A, B ו-C. עכשיו נצטרך להכין טבלה, טבלה לחיבור וטבלה לכפל. בואו נראה איך אנחנו מכינים את הטבלאות האלה כדי להבטיח לנו מראש שיהיה לנו שדה. אז דבר ראשון, נתחיל מהחיבור. הנה הטבלה שלנו, יש לי מקום פה ל3 איברים, A, B, C ו-A, B, C, בואו נמקם אותם. הנה. עכשיו, בתוך הטבלה, יהיה לנו את תוצאות החיבור. מה זה A ועוד A? יהיה כתוב כאן. A ועוד B יהיה כתוב כאן. B ועוד C יהיה כתוב כאן. וכן הלאה. בואו נתחיל למלא. אנחנו יודעים שאנחנו רוצים שיהיה לנו אדיש לחיבור ואדיש לכפל. אז נחליט מראש מי יהיה אדיש לחיבור ומי יהיה אדיש לכפל. כדי לא להתבלבל, בואו נחליט ש-A הראשון הוא אדיש לחיבור ו-B הוא השני אדיש לכפל. יכולנו לבחור מה שרצינו. אפשר היה להחליט ש-C דווקא יהיה אדיש לחיבור. אבל הכתיבה כש-C נמצא למטה קצת מבלבלת. אז מאחר וזה לא משנה, בחרנו את A. אז מה אנחנו יודעים? A הוא אדיש לחיבור, לכן כשמחברים אותו, שום דבר לא קורה. מה זה אומר? זה בדיוק אומר שהשורה והעמודה של A זהים לשורה ולעמודה של הכותרת. בבקשה. זה אומר שכשמחברים את A ל-A, ל-B ול-C, לא קורה כלום, לכן רק העתקנו את התוצאות. עכשיו אנחנו רוצים למלא את שאר האיברים בטבלה. כדי לדעת איך למלא אותם, בואו נסתכל על הטענה הבאה. כשאנחנו מסתכלים על לוח חיבור בשדה סופי, זה מה שאנחנו בונים עכשיו, לוח החיבור, כל איבר מהקבוצה F חייב להופיע בדיוק פעם אחת. ולא לשכוח שאם יש לי N איברים, ובשורה יש N מקומות, וכל אחד מופיע פעם אחת, מה זה אומר? כולם מופיעים ובדיוק פעם אחת. למה זה נכון? בואו נראה הוכחה. נניח שיש 2 איברים זהים בשורה של איבר X. יש לי איבר X ובשני מקומות באותה שורה אני מקבלת את אותה תוצאה. מה זה אומר? זה אומר שיש לי 2 מספרים שונים שנמצאים בעמודה, Y ו-X, כך שכשמחברים את X עם Y ואת X עם Z מקבלים את אותה תוצאה, ולכן בשורה קיבלנו את אותו מספר. מחוק הצמצום בחיבור, כי לא לשכוח שאנחנו עכשיו בונים שדה. אם אנחנו בונים שדה, בסוף התהליך חוק הצמצום, זוכרים אותו? מהשיעור הקודם, חייב לעבוד, כי הוא עובד בכל שדה, אז גם בשדה שאנחנו בונים פה. חוק הצמצום אומר שנוכל לצמצם את X בחיבור, תזכרו שבחיבור חוק הצמצום עובד תמיד, לא משנה מי זה. פשוט מחברים את הנגדי של X לשני האגפים, ויש לנו חוק הצמצום. נובע ש-Y שווה ל-Z. רגע, אבל הרגע אמרנו ש-Y ו-Z שונים, כי הם נמצאים במקום אחר בטבלה. טוב, זה לא יכול לקרות, ולכן אין ברירה. כל המספרים בשורה חייבים להיות שונים זה מזה.
אז אם יש לי n מקומות ויש לי n מספרים, כל מספר מופיע ובדיוק פעם אחת. אותו דבר כמובן יהיה נכון בעמודה. למה? כי זה חוק החילוף. יש לנו סימטריות ביחס לאלכסון, כמו שאמרנו, ולכן גם העמודות יקיימו את אותו דבר. בכל עמודה מופיע כל מספר בדיוק פעם אחת. רגע, אין הרבה הבדל בין החיבור לכפל. לכן בלוח של הכפל, כל איבר חייב להופיע בדיוק פעם אחת בכל שורה ועמודה, עם הסתייגות קטנה, שאת זה אנחנו נראה כשנגיע ללוח הכפל. ההוכחה תהיה מאוד דומה למה שעשינו קודם. כשיש לנו שני איברים זהים באותה שורה ועמודה, אנחנו פשוט נוכל לצמצם. רגע, זה בתנאי שזה לא 0. נכון. כאן, בשורה ובעמודה של 0, של האדיש לחיבור, יהיה לנו הבדל קטן. עוד מעט נראה את זה. טוב. בכל שורה ובכל... אנחנו ממשיכים עכשיו לבנות את החיבור. מזכירה מה עשינו? היה לנו את שורת הכותרת ועמודת הכותרת. A החלטנו שיהיה אדיש לחיבור, ולכן השורה של A והעמודה של A זהים לשורות הכותרת, כי כשמחברים אותם לא קורה שום דבר. ועכשיו אנחנו צריכים להשלים את מה שחסר לנו כאן. ואני מזכירה לכם מה טענה אחת אמרה. טענה אחת אמרה, שאם פה כתוב לי B, כאן כבר לא יכול להיות B, וגם כאן לא יכול להיות B. מה נשאר? A ו-C. A ו-C. צריך עכשיו לבחור מה ממקמים איפה. רגע, אבל בעמודה הזו כבר יש לי את C, אז אין ברירה. C לא יכול להיות כאן, וגם B לא, ולכן אין ברירה. במקום הזה יהיה חייב להיות A, ובמקום הזה יהיה חייב להיות C. אז אם אנחנו משתמשים בטענה שזה עתה הוכחנו, אין ברירה. C, A, A, B. אם פה כתוב A, גם פה כתוב A, בגלל הסימטריות, חוק החילוף. C כבר יש לי, A כבר יש לי, אין ברירה, חייב להופיע B. חוק החילוף מתקיים כי הטבלה היא סימטרית. שוב, הנה האלכסון, B עם B, C עם C, A עם A. הסימטריות מבטיחה שכשמחברים את הראשון עם השני או השני עם הראשון, מקבלים את אותה תוצאה. עכשיו צריך לוודא שכל איבר יהיה לי נגדי. מה זה אומר נגדי? מזכירה לכם, האדיש שהוא A חייב להופיע בכל שורה ובכל עמודה, כדי שיהיה לי נגדי. לא צריך לבדוק חוק החילוף, כבר דאגנו לסימטריות. אז הנה, יש לי כאן את A, זה אומר של-A יש נגדי. הנה יש לי כאן את A, ל-B יש נגדי שהוא C, והנה בשורה של C יש לי את A, ל-C יש נגדי שהוא B. לכל איבר יש נגדי. בטבלה כבר רואים שהנגדי של A הוא A, הנה אני כותבת לכם את מה שהרגע הסברתי, והנגדי של B הוא C, וכמובן שהנגדי של C הוא B. עכשיו אנחנו נבנה את הטבלה עבור הכפל. הנה כפל. נמקם את האיברים בשורות הכותרת, ועכשיו נתחיל לעבוד. נזכור, A, אדיש לחיבור, משחק את התפקיד של 0, B, אדיש לכפל, הוא ישחק את התפקיד של 1. אז תחילה אנחנו זוכרים שכשכופלים דברים ב-0, זוכרים את המשפט? 0 כפול משהו זה 0. 0 חייב להופיע בכל השורה של A ובכל העמודה של A. אין לנו ברירה. כל דבר שכופלים אותו ב-0 חייב להתאפס. זהו, A לא יופיע יותר בשום מקום. האיבר B הוא אדיש לכפל, לכן כשאני כופלת ב-B, מה קורה? כלום. מה זה אומר? השורה של B והעמודה של B, נכון, זהים לשורה ולעמודה של הכותרת, כי כשכפלנו בזה שום דבר לא קרה. הנה מיליתי. נשארנו עם משבצת אחת בודדת. מה ממלאים בה? יש לנו שתי אפשרויות לחשוב על זה. ל-C חייב להיות הופכי, כלומר C כפול משהו חייב לתת B. אז אין לי ברירה, אני חייבת לכתוב פה B, אחרת ל-C לא יהיה הופכי ולא יהיה לנו שדה. דרך אחרת לחשוב על זה, בטח. A כבר יש לי, C כבר יש לי, מה נשאר לי לשים פה? אין לי ברירה, חייב להופיע B. כל איבר מופיע בדיוק פעם אחת בכל שורה ובכל עמודה.
לכן כאן יופיע B. זהו, סיימתי למלא את הטבלאות שלי, כשאני ממלאה אותם תוך כדי זה שאני יודעת מה אמור לקרות. מה נשאר לי לעשות? לוודא שמילינו את זה כמו שצריך. את חוק החילוף כמובן אפשר לראות מיידית לפי הסימטריות, A עם A, A עם A, C עם C. ונשאר לנו לבדוק את חוק הקיבוץ וחוק הפילוג. זוכרים? יש לנו שלשות. כמה שלשות יהיו לנו הפעם? A, B ו-C. A יכול לקבל 3 ערכים. האיבר הראשון יכול לקבל A, B או C. האיבר השני גם יוכל לקבל 3 איברים. האיבר השלישי גם יכול לקבל 3 איברים. לכן יש לנו סך הכל הפעם 3 בשלישית שלשות שצריך לבדוק. כמובן שאנחנו לא נעשה את זה כאן. אני אשאיר לכם את זה בתור תרגיל. כן, לא לשכוח לנסות, לפחות שלשה 1 או 2 שכדאי לבדוק שאכן זה מתקיים. נשאלת השאלה, האם יש דרך לייצר שדות עם כמות סופית כרצוננו של איברים? בא לי שדה עם 5 איברים, בא לי שדה עם 100 איברים. האם אני יכולה לעשות את זה? על זה בדיוק אנחנו נדבר בשיעורים הבאים. אז תודה רבה לכם שהייתם איתי. ניפגש בשיעור הבא.